טוב, שלום לכולם חבר'ה, יש לנו כאן תרגיל שמבקשים מאיתנו בסעיף א' לפתור אותו באמצעות מתחי צמתים. שימו לב רק, הוא אמר חשב את המתח בצמתים A, B, בסדר? A ו-B צמתים. C זה לא בדיוק צומת, אוקיי? נקרא לזה צומת מנוון. אז בסדר, הוא רוצה את המתח מ-C לאדמה, זה המתח על R5. בינינו, את המתח על R5, אתם לא צריכים בשביל זה מתחי צמתים. פותרים את זה צ'יק צ'אק. למה? כי אם אני יודע שבענף הזה יש לי זרם של 5 מיליאמפר. אתה כבר יכול לדעת המתח על R5. בדיוק. לא מבין מה הפואנטה שהוא שאל את זה כאן, אבל בסדר. אמר, אני עושה מה שהוא מבקש. אז יש לי כאן מתח של 10 וולט, ו-VC זה טיול מכאן לאדמה, ולכן בלי להתאמץ בכלל, VC שווה מינוס UR5, אם אני רוצה לנפח את התשובה, שווה מינוס 10 וולט. יופי. שליש סעיף א' עשינו. אבל כשנרצה לעשות את צמתים A ו-B, אנחנו ניתקל פה בבעיה קשה. בואו נספור כמה צמתים יש לי כאן. מלבד האדמה. 1, 2, 3, 4. 4 צמתים. אז צריך 4 משוואות. לא מספיק זה. וגם, שימו לב, יש לי פה מקור מתח אידיאלי. טוב, זה לא נורא. E1 שהוא מקור מתח אידיאלי, אני יודע לעשות שברת, שילמת. זה קל נורא, אוקיי? אבל הבעיה הגדולה באמת באמת זה E3. E3 זה מקור מתח אידיאלי. ומכיוון שהוא תקוע בין שני צמתים, לא כמו E1 שהוא תקוע רק בצומת אחד ואדמה, אז הוא מפיל לי רק משוואה אחת. E3, אני מזכיר לכם, מפיל לי 2 משוואות. ואז אני מתחיל להסתבך פה. גם 4 משוואות, גם 2 מתפוצצות, גם לעשות בקטנה שברת שילמת. הלו, זה כבר מתחיל להיות יותר מדי בלגן. דברים כאלה לא היה לנו פעם. זה לא היה בתוכנית הלימודים. ואילו עכשיו, זה תרגיל אחד, הראיתי לכם גם פעם שעברה, תרגיל אחד מתוך כמה. אז שנה שעברה לא ראיתי צורך בזה. השנה, כשזורקים עלינו כאלה פצצות, אנחנו נלמד כלי עבודה חדש. וזה משפט ושי למקורות מתח. כי עד עכשיו, אם היו לי דברים כאלה, מה הייתי אומר לכם? אם יש פה יותר מדי מקורות מתח אידיאליים, לכו תפתרו את התרגיל הזה באמצעות זרמי חוגים. הבעיה היא שגם בחוגים יש פה קצת עבודה. כן, יש פה 1, 2, 3, 4. 4 חוגים. אני מסכים שאיכשהו תפר את השאלה, יש פה 2 משוואות, אתם איתי? 2 משוואות שמתפוצצות, מסתדרים. ועדיין, למה ללכת כל כך עקום? כלומר, גם בזרמי חוגים, וגם במתחי צמתים, זה לא תרגיל נחמד. בטח לא בשביל 10 נקודות. אז מה עושים? אני מוציא סוג של נשק יום הדין. וזה משפט ושי למקורות מתח. כמו שבזרמי חוגים, אם נגיד E3, נגיד זה היה מקור זרם, וכולם זוכים שבזרמי חוגים, מקור זרם שהוא תקוע באמצע, בין שני חוגים, הוא מפיל לי 2 משוואות, ואתם לא רוצים לראות את הפיתוח המתמטי של זה, הוא אפשרי, אבל זה ממש לא נוח, קוראים לזה בשפה המקצועית סופר חוג, סופר מש, מי שרוצה לחפש כאילו באינטרנט, ככה קוראים לזה, סופר מש, זה לא נוח בכלל, אנחנו במקום זה, נעשה דרך אחרת, מה עשינו? משפט ושי, לקחנו ואמרנו, את המקור זרם, אני מזכיר לכם, על מסלול, סתם שאלה, איזה מסלול כדאי לי לקחת בשביל המשפט ושי? את המסלול מצד ימין או את המסלול מצד שמאל? מצד ימין, לא? למה? כי יש בו פחות רכיבים? נכון.
נכון, למרות שיגידו לך, אבי, תראה, יש פה במסלול מצד שמאל גם מקור מתח, ואני מזכיר לכם שבמשפט ושיל הם מקורות זרם. אם אני מקבל את הסיטואציה הזאת, שיש לי מקור זרם וירטואלי כזה במשפט ושיל שהוא מקביל למקור מתח, מה קורה? המקור זרם מתבטל. אז הכל סבבה. כן, אבל זה פחות עבודה במסלול מצד ימין. אז אני אעשה מה שאתה... אז אם הייתי עושה משפט ושי, כן. הייתי עושה את זה על I1 ועל R4. אוקיי, רק אל תשכח. אם אתה שם מקור זרם, אז מה אתה צריך לח... איך שמים את המקורות זרם? זוכרים? מי יעזור לי? מה אתה אומר? מה אתה אומר, אבי? אם אני אעשה עכשיו... במקביל לנגדים. זה במקביל לנגדים. מקביל, מקביל, אני מסכים. אבל הכיוון שלו, איך הוא יהיה? כיוון ההפוך. הוא יהיה ככה? עם כיוון הזרם. ככה הוא צריך להיות? עם כיוון המקור. לא, לא, לא. בצד השני, לא? לכיוון השני. אתה אומר הפוך. כדי לבטל את ה... ככה. את המקור זרם. זה הנכון, חבר'ה. זה הנכון. הפוך? אתם צריכים שהראש הזה והראש הזה הם יהיו כאילו מנוגדים, ראש בראש. ברגע שהבנתם את הראשון, זוכרים? כולם אחריו. זה ככה חזרונת קטנה על משפט ושיל למקורות זרם. ואז מה אני יכול לעשות? את המקור זרם האורגינל אני יכול למחוק, ופה אני מחבר את המקורות זרם, כי שניהם באותו כיוון, וכאן אני עושה טריק רובוטריק, הופך את זה למקור מתח, ואם הייתי מסרטט את המעגל, היינו מקבלים מעגל עם שלושה חוגים, לא ארבעה חוגים, שלושה חוגים, והעפתי את המקור הבעייתי. טוב, ואנחנו לא לומדים פה היום משפט ושי למקורות זרם, אנחנו עושים היום משפט ושי למקורות מתח. ולדעתי הוא יותר פשוט אפילו מהמקורות זרם. שימו לב, אומר משפט ושי את הדבר הבא. יש לך את הטיפוס הזה, את E3, הוא גורם לך שתיפול משוואה, אתה רוצה להעיף אותו? אין בעיה. תבחר אחד הצמתים שהוא מחובר. צומת הזה, צומת הזה. אילן, אינטואיטיבית, מה אתה מעדיף? מה אתה חושב שעדיף לקחת? את הצומת העליון או את הצומת התחתון? כדי לבטל את T3? כן. אין לך מושג מה אני הולך לעשות. אבל מה אתה חושב? העליון. למה? פלוס. לא קשור. שי לב, פחות ענפים. פחות עבודה. כי פה יש שתי ענפים ופה שלוש? בדיוק. אתה תראה שכמו שבמשפט ושיל למקורות זרם, רציתי שיהיה לי מסלול קצר וכמה שפחות רכיבים, גם פה. פה זה לא מסלולים, פה זה עובד על צומת. אז אני מעדיף צומת שיהיה כמה שפחות ענפים, כמה שפחות עבודה. אוקיי, נעשה מה שאתה אומר, עשינו אותה, לוקחים את הצומת העליון. אומר אדון ושי, כך סרטט ליד, הנה אני אצייר ואני אסביר לכם, אומר ושי את הדבר הבא, קח מקור מתח, אותו גודל כמו של E3, חבר אותו הפוך. אוקיי? גודל שלו 30. ואת המקורות מתח, ותעשה גם בשאר הענפים שמחוברים, חברו להם את אותו גודל מקור מתח, ושימו לב, אם שמתם מינוס לכיוון הצומת, יאללה, כולם באותו כיוון. האם עד לפה בסדר? זה השלב הראשון. מה הרווחתי מזה? זה נראה רק יותר גרוע. מה עשית פה? ביטלת את T3. אם נעשה עכשיו טיול מכאן לכאן, הרי מינוס 30 פלוס 30, כמה המתח יוצא? זה נהיה חוט. זה נהיה חוט, או יופי. זה נהיה חוט. אהבתי את E3. רגע, בוא נעתיק בשבילנו את הסרטוט נטו, כדי שנוכל להמשיך לפתור.
אז הנה, אני מראה פה את השלבים, את E3 וגם את הצמוד אליו, אני פשוט מעיף, מוחק, רגע, ואמרנו שיצאנו 0 וולט, אז אני במקום זה שם חתיכת חוט. עכשיו אם תשימו לב, כבר עכשיו המצב נהיה הרבה יותר טוב. למה? כי אם אני מספר פה עכשיו את הצמתים, תסתכלו טוב, צומת 1, צומת 2, אתם יודעים מה, אני אראה לכם את זה קודם על הסרטוט המקורי. בסרטוט המקורי היה לי 1, 2, 3, 4. זה התחלנו. 4 משוואות, 2 משוואות, משוואות 4 ו-2 מתפוצצות, ובלגן לשחזר. משוואה גם 1 מתפוצצת, אבל זה לא נורא, אני יכול לעבוד עם זה. ייצור סמטוחה. עכשיו, שעשיתי את משפט ושי, עוד לא סיימתי אותו עוד, אבל כבר נהיה יותר נחמד. למה? זה 3. ומה נהיה פה למעלה, חבר'ה? זה היה פעם 4? היה זל. ירדנו ל3 צמתים, לא 4 צמתים. זה כבר נהיה יותר טוב. אוקיי? נחמד. חכו, עוד לא סיימנו. ה-30 וולט האדום הזה בצד שמאל, יחד עם R2, בסדר, אני יודע להסתדר איתו. אבל זה מפחיד אותי. מה אני עושה עם מקור מתח בטור למקור זרם? איך אוכלים דבר כזה? אז כמו שבמשפט ושי למקורות זרם, אם היה לי סיטואציה שהיה לי מקור מתח אורגינל, כן? מהמעגל, ואני הוספתי לו במקביל את המקור זרם ממשפט ושי, מה אמרנו? במקביל, אומר המקור מתח, תקשיב, אתה גם מתחבר אליי במקביל, מי יותר דומיננטי במקביל? מתח. אני גם, אתה גם מתחבר אליי במקביל, ואתה גם וירטואלי? יאללה, יאללה, תחפף מפה. מה נשאר? רק מקור מתח. פה, בסיטואציה שלנו, מה אנחנו מקבלים? בטור. בדיוק תהפוך. בא המקור הזה, מקור וירטואלי, מקור מתח וירטואלי, מתחבר למקור זרם, אומר, מקור זרם, אתה עכשיו באת למגרש הביתי שלי, ואתה גם וירטואלי? יאללה, תחפף. פשוט מבטלים אותו. שמים במקומו 0 וולט. לא קיים. אז יוצא שהמעגל אפילו נראה עכשיו עוד יותר נחמד ממה שהוא נראה עכשיו. בואו נצלם גם את זה. שיהיה לכם. רגע. אבל אבי, אם זה במקביל המקור מתח הלוקח. מנצח כן. פה. אבל אין מציאות שאתה תקבל במשפט ושי למקורות מתח. למקורות, אין מציאות שתקבל דבר כזה. אוקיי? במקביל. במקביל. אין, זה לא לפי ה, לא לפי ה, איך הגעת לשם? הכללים לא, בכלל, לא, לא, לא מגיעים לכיוון הזה. הנה, ניקח את הסרטוט. ועכשיו אני הולך לשפץ אותו עוד שנייה אחת. הנה. את ה-30 וולט הנודניק הזה, המיותר, אני אזרוק אותו. וכמובן, אני צריך שהוא 0 וולט. 0 וולט זה חוט. זה דברים שאנחנו כבר יודעים. וואלה. והנה המעגל. 3 צמתים, ואין בעיה עם המקור מתח האידיאלי הבעייתי. אמנם גם זה אידיאלי, אבל זה אנחנו יודעים לעבוד. אוקיי, מה הוא רוצה? שנמצא לו את, את הפוטנציאל ב-A, את הפוטנציאל ב-B, בואו עכשיו נעשה מתחי צמתים. אז אנחנו כותבים את המשוואות, אני מזכיר לכם. זה G1-1, G1-2, G1-3, זה כבר דברים סטנדרטיים. 3-1, 3-2, 3-3,
אלכסון, כולו פלוסים, שאר המקומות מינוסים, זה המוליכויות, V1, V2, V3, IC1, IC2, IC3, חשוב מאוד לכתוב את הדברים האלה תמיד, ואז, אנחנו כבר קולטים שמשוואה מספר אחת הולכת להתפוצץ, ולמה זה? בגלל המקור מתח E1, אין צורך להוכיח את זה במבחן, אוקיי? אנחנו יודעים שזה ייתן לי, אם תנסו לעשות G1-1, אני לכם אני מזכיר, G1-1 פשוט יוצא לי אינסוף. גמרנו, פוצץ לי את המשוואה. גם אם תנסו לעשות חישוב של זרם קצר לצומת מספר 1, שוב, נקבל אינסוף, מפוצץ את המשוואה שממילא כבר נפלה, ואני יכול פשוט למחוק את זה. אתה רושם אבל 1-0-0, לא אבי? בדיוק. אז עכשיו, כנגד מה שהתפוצץ לי, אני אעשה מה שאנחנו רגילים, שברת, שילמת. כלומר, אני אומר, אנחנו כבר לא מתרגשים מזה, כן? V1 שווה פשוט 120. ואם אני מנפח את זה, אתה כבר אמרת, יאב, את השורה התחתונה. אני, בשביל ההקלטה אני כבר עושה את הכל, כי יש לי פה... המקדם לפני V1 זה 1, יש לי 0 פעמים V2, 0 פעמים V3, זו אותה משוואה. אם אני מסדר את זה למטריצה, זה יוצא 1, 0, 0, זה בעצם המקדמים. אני מחליף את שורה מספר 1, אז אני כותב פה V1, וזה 120. אז נפלה לי שורה, בסדר, אנחנו לא מתרגשים, תחליף יש לי כבר. עכשיו מה נשאר לי? נשאר לי למצוא את המקדמים של שתי המשוואות הנורמליות. וכל זה אחרי המעגל החדש. אוקיי? אז נעשה רשימת מקולת. מה נשאר לי פה? G2, G3, G2-1, טוב, נעשה ככה. G2-3 שווה G3-2 ו-G3-1, ויש גם את הזרמי קצר. בואו תעזרו לרגע עם המוליכויות, אחרי שלא נצטרך כל הזמן לגלול. אני עוד פעם אעתיק את הסרטוט, אז אני אמחוק אותו, שלא יפריע לנו. הנה. בואו תעזרו לי רגע. G2-2. עכשיו, זה קצת טריקי, כי יש לי פה פעמיים צומת 2. זהירות. אז, G2-2 זה 1 חלקי R1, ועוד 1 חלקי R3, ועוד 1 חלקי R4, ועוד 1 חלקי R2. כולם מבינים את זה? גם R2 מחובר לצומת 2. 2 יש לו ייצוג פעמיים. זהירות. לא לשכוח. גם זה 2 עכשיו. אז בואו רק תעזרו לי עם המספרים. והזרם הוא 0 כביכול. מה זאת אומרת? על מה אתה מדבר? על הזרם? ל-R1 אנחנו לא מתייחסים. זה נהיה... לא זרם, אתה מתכוון, המוליכות. המוליכות, סליחה. המוליכות היא 0, כן? לא דיברתי על זה אפילו, נכון? ברור שזה מובן מאליו. אז יש לי שמינית, ועוד שליש, ועוד רבע, ועוד שישית. 0.875. אנחנו לא עובדים ככה, תן לי את זה בצורת 7. 7 חלקי 8. מצוין. וזה בקילו הוא נתן, אז זה מילי סימנס. אוקיי. G3-3. הנה, אפרופו מה שדיברת, עוד מוקש שיש בתרגיל הזה. מה צריך לעשות G3-3? זה 1 חלקי R4, וזהו. למה וזהו?
מה עם R5? פה נכנס מה שאתה אמרת מקודם, כי בשביל לחשב את המוליכות של הענף, מה אני עושה? את המקור זרם, אני מזכיר לכם, צריך לנתק, לשים במקומו אוויר. אם זה מקור מתח, שמים חוט. אז יש לי פה אוויר ועוד 2 קילו, אין סוף ועוד 2, כמה זה? אין סוף. זוכרים, חבר'ה? עוד R5, מי שבטעות ייקח רק את R5 בלי לדעת שזה 1 חלקי אין סוף, הלך התרגיל. תראו לב, הרבה מוקשים יש פה. זה 1 חלקי 4, וכל החמוד הזה זה פשוט 0. אז זה רבע. אוקיי. G21. זהירות, כל עכשיו, כל דבר שקשור ל-2 זה בלגן. למה? יש לי פעמיים צומת 2. זהירות. G21 זה 1 חלקי R1 ו-1 חלקי R2. רואים את זה? שבע חלקי 24. רגע שנייה. כמה? 7 חלקי? 24. אם אתה בודק מה הפתרון של שבוע שעבר? כן, זה התרגיל שעשיתי, לא? כן, רק תבדוק, באמת שלא עשיתי טעות. אם עכשיו יש הבדל. G2-3, עוד פעם, בין 2 ל-3, יש לי 2 ענפים. יש לי את R4, ויש לי גם את המקור זרם. טוב, עם אלה זה 0, זה לא מעניין אותי. זה 1 חלקי R4 שווה רבע מיליסימנס, ו-G3-1 בין 3 ל-1. מה יש לי בין 3 ל-1? 0. אין לי כלום, נכון? אין כלום, 0. רגע, ב-G2-3 אתה לא מתייחס לענף השני, כאילו גם אין סוף. פה זה כן, את יכולה, אם את רוצה לכתוב רבע ועוד 1 חלקי אינסוף, אין לי בעיה. אני לא כותב את זה כי זה מאליו. זה לא משנה. כתבתי את זה רק בשביל פה, בשביל להראות למה R5 לא בחשבון. שאחרי זה אנשים לא ישאלו. אבל אם את רוצה, כן, תכתבי. אין בעיה. לא, השאלה אם זה לא ישנה את שאלות הרגיל, כאילו... לא, לא, לא. לא, לא, לא. עכשיו רגע, בואו נעשה גם את הזרמי קצר. ואז נציב את הדברים. אני צריך את ISC2, עוד פעם. כל מה שקשור ל-2, תיזהרו, יש לנו עכשיו את צומת 2 בדאבל. ISC3. בואו נראה. ISC2, אני טוען שזה E2 חלקי R1, זה לא נותן כלום, זה לא נותן כלום. זה פלוס 10, זה פלוס I1, ואופה, עכשיו יש לי מינוס, לא קראתי את זה אפילו שם, מינוס 30 חלקי R2. אז עוד פעם, לצומת 2 יש לי עכשיו כאילו 2 מפלסים. עשיתי את הזרמי קצר של מפלס תחתון, עשיתי גם את הזרמי קצר של המפלס העליון. הנה, חיברתי אותם. בואו נשים את המספרים. זה 20 חלקי 8 ועוד 10 מינוס 30 חלקי 6. כמה זה בבקשה? 15 חלקי 2. 7.5. דימה, עד לפה בסדר? עד לפה בסדר? כן. מצוין. כן. אולי ענית על זה כבר, אני לא יודעת, אבל אם נגיד נתון כבר מעגל, שבענף אחד יש מקור זרם ומקור מתח. מה עושים במקרה כזה? כן, ככה. אם שניהם ככה נתונים לך במעגל, זה לא נובע ממשפט ושי, אף אחד מהם לא מתבטל. אף אחד לא מתבטל. ובגלל שהם בטור, את יודעת בוודאות מה הזרם, מה הזרם באותו ענף, ואם יבקשו ממך, נגיד, למצוא, סתם אני זורק פה עכשיו משהו. נגיד, לקחתי את זה מתוך מעגל.
יגידו לך, תתני לי בבקשה את האספק של המקור זרם. מה צריכה בשביל דבר כזה? לדעת מה המתח עליו. אז המתח עליו זה טיול. זה טיול מפה דרך הנגדים. אז מתח על נגדים את יודעת למצוא. מתח על המקור מתח, בטח שאת יודעת. נתון. אז את לוקחת את זה בחשבון, את המקור מתח. אי אפשר לבטל אותו. רק. שאני זוכרת שפעם אמרת שכשהם ככה בטור, אז מישהו מתבטל ואחד מהם או משהו כזה. הרגע, אמרנו זה היום. אם המקור זרם, שימי לב, יש לי מקור זרם ומקור מתח ממשפט ושי, כמו שהיה לי פה. הנה, אני אראה לך. כשהיה לי ממשפט ושי, הנה, ה-30 וולט הזה, אתה גם בא למגרש הביתי שלי, של המקור זרם, ואתה גם וירטואלי, יאללה, תתחפף. עוף מפה. אבל אם הייתי נותן לך תרגיל, אני הייתי נותן תרגיל ככה, אורגינל, לא ושי, זה התרגיל. זה כאילו מקור מתח אמיתי, לא וירטואלי. לא קשור למשפט ושי. את לא יכולה לבטל את ה-30 וולט. אסור לך. בסדר? אבל נגיד בתרגיל כזה, אם נתון כבר ככה, אני יכולה לעשות משפט ושי על אחד מהם? תעשי מה שאת רוצה, כן? כן? אפשר לעשות... תראי, את יכולה גם לעשות משפט ושי גם על E1, אם ממש משעמם לך. אבל אנחנו לא מחפשים אקסטרה אמרות. אמרות זה אחלה של דבר. משפט ושי זה אמרה. אבל יותר מדי אמרות, גם אני אחרי זה פוחד לחזור אחורנית. איפה שאני צריך, עשיתי. על E1 אני יודע להסתדר, אבל אם משעמם לך, תעשי. אפשר לעשות גם משפט ושי למקורות זרם על I2, אפשר לעשות משפט ושי על I1, לא חסר. ושי יכול להפוך את כל המעגל הזה למעגל טורי. אבל זה כבר too much. לא צריך את זה. אוקיי. תודה. אז רגע, זה למחוק. אז יש לי ISC2, מצאתי אותו. ISC3, טוב, זה ממש קל. זה I2. I2 נכנס. מינוס I1. זהו. מינוס 5. זה 5 פחות 10. מינוס 5. מצוין. עכשיו שיש לי את כל הרשימת מקולת, אני יכול להרכיב את את המשוואות שלי. אתם יודעים מה? אמרתי שאני אמחוק את זה. נשאיר את זה, יאללה. שיהיה. שיהיה נוח לכל מי שרוצה לראות. ועכשיו, אני מרכיב את המשוואות. הנה. משוואה הראשונה, מהשברת שילמת, אני מקבל 1, 0, 0, V1, 120. זו המשוואה הראשונה. משוואה השנייה, זה כבר משוואות אורגינל, זה מינוס 7/24, זה 7/8, וזה מינוס 1/4, V2, וזה 7.5. משוואה שלישית, זה, טוב, 0, G3 זה מינוס 1/4, G3 זה גם 1/4, V3, זרם קצר, מינוס 5. ושאלה לא קשורה. מתי המבחן לשיפור? כאילו, ישראל שלח לנו הודעה, אמר שזה... לא עכשיו, השני. זה בהקלטה. אתה מוקלט בסדר. עכשיו. חכה עם זה. אוקיי, אז יש לי פה 3 משוואות ב3 נעלמים. אוקיי, תציבו לי את זה בבקשה במחשבון. זה יוצא 120, 60 ו-40. כמובן, רגע. זה 120, שנייה, יופי. V2 כמה? 60. ו-V3? 40. 40. דימה, יצאנו ככה פעם שעברה? כן. מעולה. אז קודם כל, מה הוא ביקש בכלל? אני מזכיר לכם. הוא ביקש את VA. VA זה
V2 שלי, והוא ביקש גם את VB. VB זה V3 שלי. אוקיי, אז בואו נענה לו על, על הסעיף, כמו שהוא ביקש, סעיף א', א', VA שווה ל-V2, שווה 60 וולט, ו-VB זה V3, וזה 40 וולט. אז זה עניתי לו. עוד דבר קטן, אם הוא היה מבקש, מה המתח, מה הפוטנציאל פה, בצומת 4, האורגינל, פה, יש למישהו רעיון? מה עושים? הרי אני ביטלתי אותו עכשיו. צומת 2 ועוד 30 לעשות אותו. נכון, נכון. אם אני יודע שב-V2 יש 60 וולט, אוקיי? בוא נעשה טיול. נעשה טיול מ-4, תתעלמו מהאדום, כן? זה האדום זה אחרי משפט ושי. אבל אם אני עושה טיול מ-4, מ-4 אני הולך, יש לי 30 וולט, והגעתי ל-2. מ-2 לאדמה אני יודע שיש 60. גמרנו. זהו. אז 90 וולט. 90 וולט. זהו, נגמר הסיפור. אז הנה, אני כותב גם את זה פה. בדרך אגב, ש-V4 במעגל האורגינל, בסך הכל E3 ועוד V2, שזה שווה 90 וולט. זהו. זה אם אני אצטרך את זה. זה על ידי טיול פשוט מ-4 לכיוון האדמה. זה ככה הערה. אז על א', פתרנו אותו ככה אחלה. שוב, תארו לעצמכם, אם היינו צריכים לפתור 4 משוואות, 4 נעלמים, 2 מתפוצצות ואנחנו לא יודעים איך לעבוד עם זה, ולנסות לגייס את המתמטיקה, מגעיל. פה משפט ושי, גם הוריד לי צומת אחד, וגם העיף לי את המקור מתח הבעייתי. כמו שמשפט ושי למקורות זרם, אם תזכרו, תמיד שהיינו עושים אותו, הוא היה מוריד לי חוג אחד, ומעיף את המקור הבעייתי, גם פה זה מוריד לי צומת אחד, ומוריד לי את המקור מתח הבעייתי. אותו דבר. עכשיו, מה הוא ביקש בסעיף ב'? פה קבור הכלב. צריך לעשות את צומת C. איך? צריך גם לעשות את צומת C. צומת C עשינו כבר בהתחלה, שימי לב. הנה זה כתוב פה. נכון. מינוס 10. אוקיי. עכשיו, מה שהוא מבקש בסעיף ב' זה למצוא את ההספקים על כל מקור ומקור. אוקיי. אנחנו צריכים לחזור למעגל המקורי, כי גם הוא רוצה את E3. אז אני אעתיק את בשביל ב' את הסרטוט האורגינל. רק שנייה אחת. הנה, יש לנו את הסרטוט, זה לקראת סעיף ב', ותמיד אני מסמן על המעגל את הפוטנציאלים שמצאנו. כאן מצאנו שזה 120, טוב, זה נתון. פה מצאנו שזה 60, פה מצאנו שזה 90. ופה מצאנו, אם אני לא טועה, שזה 40? כן. ואני עכשיו קולט למה הוא עשה את, את הפוטנציאל בנקודה C, פה גילינו שזה מינוס 10. זוכרים? כן. הוא מבקש עכשיו, תן לנו... אז 40 מינוס מינוס 10? בדיוק. אתה מבין שהמתח עליו הולך להיות... זה 50. יפה. אז זה כנראה הייתה... כוונת המשורר, רק אני ברשותכם אעדכן את זה, לא מסוגל לראות ויים, עושה שזה יהיה כמו שצריך, הנה, אז הוא רוצה את האספק של E1, של E2, של E3, גם של I1, של כל אחד מה... ושל I2, בואו נתחיל דווקא מ-I2, בזכות זה שהוא סינג'ר אותי לעשות את ה... לנקודה C,
זה נהיה קל נורא. הנה, אני מסמן שהמתח עליו פה הוא 50. אז אני כותב את זה כאן. UI2 שווה פשוט ל-VB פחות VC. זה 40 פחות מינוס 10. יוצא שזה 50 וולט. כמובן, ראש חץ לכיוון למעלה, כי 40 זה הפוטנציאל יותר גדול, ולכן P של I2, זה הזרם שלו, כפול המתח שלו, שזה 5 כפול 50, יוצא שזה 250 מיליבט, וזה כמובן ספק. יופי. אז סיימנו את המקור הראשון. מה אני עוד יכול לעשות? אני טוען שגם המקור זרם I1 קלה קלות. אני טוען שגם על I1 יש מתח 50 וולט. איך אני כזה חכם? תסתכלו. כי יש לך את הפוטנציאלים. נכון, הוא תקוע בין 90 ל-40. זה 50, חבר'ה. אין פה חוכמות. אז הנה, נכתוב גם את זה. UI1 שווה ל-V4, כן, זה צומת 4. V4 פחות V3, זה יוצא 90 פחות 40, יוצא שזה 50 וולט, ואז האספק שלו, I1 שווה I1 כפול UI1, זה יוצא 500 מיליבט, וגם זה ספק, וסיימנו איתו. יופי. אגב, שמים לב שאמרתי לכם כמה פעמים, אנחנו מאוד אוהבים במתחי צמתים, מה אנחנו אוהבים? יותר מקורות זרם. תראו, צ'יק צ'אק, בלי להתאמץ, מוצאים תוך שנייה אחת את המתחים עליהם באמצעות ההפרשי פוטנציאליים, באספק, המוליכות שלהם אפס. הזרם קצר שלהם זהו עצמו. מקורות זרם ומתחי צמתים הם חברים טובים. מקורות מתח וזרמי חוגים, זה חברים טובים. אוקיי. אתה יכול לעשות עכשיו KCL לזרמים, כאילו? נכון. ולמצוא לא את הזרם על R4 ו-R1. בדיוק. אז זה לא שאני יכול, אני חייב. אין לי ברירה. כי אם אני רוצה למצוא את האספק של E1, אני חייב לעשות חוקי חוף לזרמים. ואותו דבר גם בשביל E3. E2 זה בקטנה. יודעים מה? בואו נעשה קודם כל את E2, כי זה מתחי צמתים רגיל. מה אנחנו עושים בשביל E2? לוקחים את הענף שלו, אני מסרטט בצד. הנה E2, הנה R1. ובווירטואלי מחבר בכל נקודה. רק לא. רגע. זה 20, 20, והוא תקוע, והוא תקוע בין 2 ל-1. צומת 2, אני מזכיר לכם, יש לי פוטנציאל 60. פה יש לי פוטנציאל 120. אז המתח ייראה ככה. קו הגדול לכיוון הפוטנציאל הגדול, אני קורא למתח U1-2, וזה כמובן שווה 60 וולט, אוקיי? ועכשיו, קל מאוד לראות את איך יהיה הזרם. זה E2 ועוד U1-2, הזרם ייראה ככה. נקרא לזה I-E2. I-E2, זה כמו מתחי צמתים רגיל, כמו מילמן רגיל, זה E2, ועוד U1-2, חלקי R1, זה יוצא לנו ביחד, טוב נו, 80, חלקי, איזה מספרים יפים הוא עשה. 10 מילי. 10 מילי אמפר, ולכן האספק P של E2, זה הזרם שלו.
כפול המתח שלו, 20 כפול הזה, זה יוצא 200 מיליבט. מיליבט, וגם זה ספק. מה, כולם ספקים? בינתיים. בינתיים ככה יצא. אוקיי. יכול לצאת מעגל שכולם ספקים? למה לא? ברור. זה עד ארבע, זה אמור להיות המצב הנורמלי, שכולם ספקים. אוקיי. אתה כבר כל כך התרגלת על הלא נורמלי שאתה חושב שמשהו פה לא בסדר. כן, כאילו, אתה יודע. אין בעיה. עשינו בינתיים שני מקורות מתח, והמקור מתח הרגיל. עכשיו נשארו לי השני הטראבל מייקרים. E1 ו-E3. עכשיו, בזכות זה שיש לי מקורות זרם, החיים הולכים להיות פה יותר קלים. למה? שימו לב, אני צריך למצוא את המתח, את הזרם ב-E1. אנג'י אמרה בצדק, צריך לעשות חוק קירחוף לזרמים. אין דרך אחרת, אני לא יכול לעשות פה חוק אום על E1, אין לו נגד בטור. עכשיו, אנג'י יכולה לעשות חוק קירחוף לזרמים על צומת 1. היא יודעת עכשיו את הזרם ב-E2, היא יכולה למצוא בקלי כלילות את הזרם ב-R2, והכל יהיה טוב, היא תמצא. וזה נכון. אבל אני שם לב למשהו אחר. תסתכלו טוב טוב. אני יודע שפה יש לי נתון כבר. 5 מיליאמפר. מסכימים? ונניח שהזרם ב-E1 הוא זורם ככה. נניח. ומה חסר לי בשביל הצומת הזה? רק את הזרם איפה? ב-R3. מסכימים איתי שהמתח על R3 זה פשוט 60? ולכן הזרם זה פשוט 20? בונה, ניחשתי את הכיוון של הזרם ב-E1, נכון. כי תראו, נכנס 20 בוודאות. יוצא 5 בוודאות. מה אני חייב להגיד? שהזרם ב-E1 גם יוצא מהצומת, והגודל שלו 15. זהו. בוא נכתוב את זה. חבר'ה, אתם שותקים, או שאתם בשוק, או שזה קל מדי. לי מובן. לא יודע מה עם השאר. יש לנו KCL את 0. זה IR3 שווה ל-I2 ועוד IE1. זה שווה ל-UR3 חלקי R3. I2 נתון, טוב, נכתוב באותיות. עכשיו יצא לנו פה שזה 60 חלקי 3, I2 5, זה נעלם. קיצור, I1 יצא לנו 15 מיליאמפר, ומכאן נובע P של E1, זה הזרם שלו, כפול המתח שלו. כמה זה 15 כפול 120? 1800. 1800 מילי וט. וגם הוא ספק, כי החץ של הזרם והמתח שלו באותו כיוון. אוקיי. אני מצאתי קודם את הזרם ב-R2, ואז כך הגעתי לזרם ב-E1. אין בעיה, וקיבלת אותה תוצאה? כן. מצוין. שוב, שים לב, אני אמרתי גם מקודם, לגיטימי לעשות על צומת אחד, זה טוב מאוד. רק בסלנג שלי, יצאת פרייר. אבל זה נכון. אני עשיתי פה פחות עבודה ממך. מסכים? כן. הנה, תראה, עכשיו בשביל E3. הנה, תראה איך אפשר להיות חכם, איך אפשר להיות פרייר. פרייר מה יעשה? יעשה בשביל E3, יעשה חוקי חוף לזרמים על צומת 2, 2 האורגינל. אוקיי? תראה כמה עבודה יש לו.
צריך למצוא את הזרם פה, טוב, ב-E2 כבר יש לי. ב-R3 יש לי. צריך למצוא את הזרם ב-R4, כן, אבל יש פה הרבה ענפים, זה פתח לטעויות. כאן לעומת זה, בצומת 4, הרבה יותר חכם. צומת, זרם אחד, יש לי נתון, אין מה לטעות בו. עכשיו מה חסר לי רק? לדעת את הזרם ב-R2, וגם אותו, זה לא כזה קשה למצוא, שימו לב. המתח על R2, בוא נראה, זה 120 ו-90, זה 30 וולט, מסכימים או לא מסכימים? כן. 30 חלקי 6 נותן לי 5 מיליאמפר בכיוון הזה. והנה אילן, שלא ישבור לך את המילה, E3 הטראבל מייקר, דווקא הוא יצא שהוא צרכן. למה מתנקז אליו והכל? פי. 15 מיליאמפר. מקולל, אמרתי לך. יפה, עכשיו צריך רק לכתוב אותו, לכתוב את זה. הנה אותו דבר, KCL, KCL על 4, אז זה יוצא ש-I, איך קראו לזה שם? I1 ועוד, וזה היה נגד למעלה, R2, R2, ועוד IR2 שווה I של E3. זה שווה 10, זה שווה, טוב, נכתוב מסודר כמו מקודם, I1 UR2 R2 I E3, זה שווה 10, זה שווה 30, זה שווה 6, I3 שווה גם, מעניין, יצא ששני האידיאלים יש בהם אותו גודל זרם, וההספק P של E3 זה הזרם שלו, כפול המתח שלו, 15 כפול 30. 450. איך? 450 מיליבט. 750? 450. זהו, התפלטי, אני שומע טוב. התפלטי מהתוצאה. 450 מיליבט, וזה צרכן. כי החץ של החיצים, חיצי המתח והזרם שלו מנוגדים. ובזה סיימנו את התרגיל. עכשיו, חבר'ה, עשינו פה חזרה גם על מתחי צמתים. אחלה, אם שברת שילמת וחוקי קירחוף, הכל סבבה. אבל העיקר, בשבילי מהתרגיל הזה, זה משפט ושי למקורות מתח. זה מה שאני רוצה, אתם יודעים, אני גם כאן, בכדי שיהיה לכם את התמונה המלאה, זה התרגיל האורגינל. אוקיי, יש כאן 4 צמתים, 2 מקורות מתח אידיאליים, אוקיי? נופלות לי פה בסך הכל 3 משוואות, אני נשאר עם משוואה אחת ב4 נעלמים. זה במצב הזה, משוואה אחת ב4 נעלמים. זה התרגיל פה, זה המעגל האורגינל. על ידי משפט ושי, הורדנו את מספר הצמתים, ואז פתרנו כבר רגיל, כמו שאנחנו יודעים. אוקיי? אז זה תזכרו. עוד פעם, איך עושים את זה? לוקחים את המקור מתח האורגינל, מצמידים לו מקור מתח נגדי בשביל לבטל אותו. אם הבנתם את האדום הראשון, כולם אחרי זה כמוהו, אותה כותביות. יחסית לצומת. יש כאלה, בשביל לקצר תהליכים, אבי, למה אתה מסבך את החיים? קח את המקור מתח, קח את המקור, אתה רוצה להעיף אותו, תסתכלו מה אני עושה, כאילו אני מעתיק אותו, כאילו משכפל אותו לשאר הענפים,
וזהו. שם כמו חתיכת חוט. זה בעצם האפקט שקיבלנו. ואז עוד פעם, מקור מתח וירטואלי מול מקור זרם, המקור זרם מנצח. אני מעיף גם את זה. מעיף אותו. סתם מיותר, שם במקומו חתיכת חוט. ווואלה, קיבלנו שהמעגל בכלל נהיה מארבעה צמתים לשלושה צמתים, וזה הרגע פתרנו. אוקיי, יש לנו עכשיו עוד תרגיל, שאנחנו רוצים למצוא שם את את המתח ב-A וב-B, את הפוטנציאלים, ושמו לנו לא מקור מתח אחד, שני מקורות אידיאליים, שני לא מחוברים לאדמה, כלומר זה אפילו מצב יותר קטסטרופלי מהתרגיל הקודם, מה גם אם תסתכלו טוב, יש לנו שוב, ארבעה, צריך ארבע משוואות, כאן ספציפית, בגלל E1, אם אני מסמן פה צמתים, זה צומת מספר 1, זה צומת 2, צומת 3, צומת 4. אתם מבינים מה יקרה בשיטה שלנו? E1 יפוצץ לי גם את 1 וגם את 4. E2 יפוצץ לי גם את 2 וגם את 3. אני מקבל פה 0 משוואות בארבעה נעלמים. זה באמת קטסטרופה, חבר'ה. איך אפשר בכלל להתעסק עם דבר כזה? אוקיי? בשביל זה אנחנו נביא את משפט ושי. משפט ושי מחליף את הצורך המתמטי, כי מי שבנה את השאלה הזאת, הוא בנה אותה שנבנה משוואות של חוקי חוף לזרמים, מנסה אלגברה. כמו שמשפט ושי לזרמים חוסך לי את המתמטיקה, שאני אפילו לא הראיתי לכם, כי זה ארוך, גם פה משפט ושי למקורות מתח יחסוך לי את המתמטיקה שהראיתי לכם פעם שעברה, וזה מגעיל מאוד. אוקיי, רק הערה קטנה. אני הולך להיפטר מ-E1 ומ-E2. אני יכול לעשות את E1 משפט ושי על צומת A, על צומת 1 ועל צומת 4. אם שאלו אותי על צומת A, אל תיגעו. למדנו כלל. שואלים משהו, שואלים משהו, לא עושים על הדבר הזה אמרות. אז אני אעשה את E1, אני אמיר אותו יחסית לצומת 4. אותו דבר E2. אני לא אעשה אותו על צומת 2, אלא על צומת 3, ומי ששם לב, יותר טוב ככה. למה? כי אז אני אקבל בצומת 4, תראו, יהיה לי מקור מתח בטור ל-I1, מקור מתח בטור ל-I2, ומה אמרנו? מקור מתח וירטואלי בטור למקור זרם, המקור מתח מתבטל. אז אם אני לוקח את המעגל שלנו, רק אני אעתיק אותו ברשותכם, שנעשה עליו את כל השינויים. אוקיי, רק נוריד את ההערה הזאת שכרגע היא לא במקום. זה כאילו, נקרא לזה ושי. אני אעשה פה עכשיו ושי, נכתוב פה ושי. מה אומר ושי? שים, איפה זה? מקור מתח פה. רגע, נמחוק את זה. שיותר ברור, לא מכין את הקרקע. אוקיי, אני שם כאן, מנוגד אליו, מקור מתח של 100, ולכן גם כאן, שימי לב NG, 100, המינוס גם לכיוון 4, וגם פה 100. עכשיו צריך לעשות אותו דבר גם בשביל צומת 2. אוקיי, נעשה את זה. את צומת 3, סליחה. אוקיי, נעשה את זה צבע אחר, אני יודע מה שיהיה. גם פה, מנוגד, 150, פה
פה זה... רגע. נעשה אותו קצת יותר למעלה. שלא יהיה צפוף כל כך. מה אמרנו פה? 150. וגם כאן 150. אוקיי, זה נראה בהתחלה קטסטרופה. הוספנו הרבה דברים. אבל גם ככה היה לנו במשפט ושי למקורות זרם. שלב הבא, נתחיל לסדר את, לסדר את הדברים, לזרוק דברים. אוקיי. אז רגע אחד. שוב, נעתיק פה. את המעגל. רגע, אני אסדר אותו קצת. אתם יודעים מה, אני אקח את המעגל. אני אקח את המעגל הזה. אקח את המעגל המשופץ. ונתאים אותו. רגע. בואו נראה. זה פה. אוקיי, מה אמרנו? שהמאה הירוק הזה, שבטור ל-E1, הם מבטלים אחד את השני, אני יכול פשוט לזרוק אותם, ולשים חתיכת חוט. בואו נזרוק אותם. זרק אותם, שם חתיכת חוט. יופי. כבר, שימו לב מה אני מרוויח, שצומת 1 ו-4 הם אותו צומת. שמתם לב? אז גם זה אני אעדכן. זה כבר לא צומת מספר 4, זה הופך להיות צומת מספר 1. יופי. עוד דבר אני שם לב, יש לי מקור מתח וירטואלי בטור ל-I1. גם לא, אני אומר, תהיה בריא, אבל תתחפף לי מפה. זורק אותו, שם במקומו חתיכת חוט. יופי. בואו נמשיך. אחרי זה יש לי את E2 ואת ה-150 שלו. גם כאן. אני אומר לו, תודה רבה. שניכם עופו מפה. ואני שם במקומם חתיכת חוט. אם תשימו לב עכשיו, עוד פעם, 2 ו-3 נהיים אותו דבר. אז אני מעיף את צומת 3, וקורא לזה צומת 2. מה אני יכול לעשות? את ה-150 שבטור ל-I2, גם אותו אני מעיף. ואני שם חתיכת חוט. מה אני עוד יכול לעשות? תסתכלו טוב. את ה-150 ואת ה-100, אני יכול לחסר ביניהם. שיהיה 50 וולט. בסדר? גם זה נעשה, זה לא קשור למשפט ושי. זה כבר המעגל ככה נהיה. אז גם את ה-100 הזה, אני מעיף. שם פה חוט. וכאן, אני מתקן את זה ל-50. ותראו, זה דבר נורא מעניין קיבלתי. עכשיו זה שתי משוואות בשני נעלמים. כי יש לי רק שני צמתים. בואו נעשה זה בזריזות. או מ-4 משוואות זה קופץ ל-2. זה כזה מוזר. אוקיי.
להזכיחם, V1 ו-V2, זה בדיוק VA ו-VB שהוא ביקש. אוקיי, נעשה את זה. בואו רגע נעשה רשימה מסודרת. G1-1, G2-2. אגב שהרשימה פה די קצרה. עד עכשיו עשיתי בדיוק אותו דבר, אבי. אוקיי, תכף נראה, אולי יש לך... אולי נפלתי בצבא ולא שמתי לב. יאללה, נעשה לאט לאט, לא קרה כלום. לא קרה שום דבר. אוקיי, G1-1. שים לב, תזכור, G1, לצומת 1 יש שני מפלסים. בוא נראה. G1-1 זה 1 חלקי R1. 1 חלקי R2. 1 חלקי R2. ו-1 חלקי R4. אוקיי. זה יוצא 23 חלקי 100. לא שאני לא סומך עליך, אבל יש טעות שעוד מישהו בבקשה יבדוק. דינה איתנו? כמה מצא לך בינתיים? 23? חלקי 100. כן, אותו דבר. מצוין. G22. טוב, אין לו שני מפלסים, יש לו כזה שני חדרים. זה חלקי R2. R2, ועוד 1 חלקי R3. זה 1 חלקי R4? 1 חלקי R4. אוקיי. כמה זה יוצא? ₪17/100. דימה מאשר? כן. אוקיי. G1-2, עוד פעם. יש לנו אחד, גם 1 וגם 2 כמה מפלסים, זהירות. בין 1 ל-2, יש לי, שים לב, את 1 חלקי R2. את 1 חלקי R4. יש לי גם 1 חלקי R4. לא לשכוח אותו, גם הוא תקוע בין 1 ל-2. מצאתי את הטעות, אבי. זהו, שכחת את R4? לא שמת את R4? שכחתי את, כן, 1 חלקי R4 ב-G2-2. אוקיי, בסדר. בואו תעשו לי רגע... 13/100. בואו נעשה לו מספרים, מה זה יפים? תסתכלו, זה... כן, כולם יצאו ככה. בואו נעשה, זה ממש תרגיל לתפארת, כל הכבוד. ISC1, עוד פעם, בגלל שיש לי פה רק שני צמתים, אבל כל צומת פה הוא כפול 2, צריך מאוד להיזהר. לצומת מספר 1, זה לא נותן כלום, זה לא נותן כלום, זה נותן לי 5, וזה נותן לי 50/12.5, אני אכתוב. I1, ועוד 50/R4, זה... איש הבול יוצא. 5 ועוד. רגע, 50/12.5, כמה? 9 בול. כן, יוצא 9. עומד על, כן, הבן אדם תיכן... איזה פינוקים, כאילו. תיכן את המעגל לתפארת, אין מה להגיד. עכשיו צומת 2, בואו נראה, צומת 2, זה לא נותן כלום, זה לא נותן כלום, אופה, כמעט שכחתי את I1, וואי וואי וואי, מינוס I1, גם הוא מחובר לצומת 2, אוקיי, ויש לי גם את I2, פלוס I2, ומינוס 50, חלקי R4. תסתכלו טוב שעשיתי נכון, זה יוצא מינוס 5. כי המינוס לכיוון צומת 2. פלוס 10, ומינוס 50. 1. 12.5, יוצא 1? 1, בול. כן, יוצא 1. אוקיי, בוא נתחיל. אז תרגיל מלח הארץ. אנחנו, ברשותכם, אני אפילו אכתוב את זה בצורת שברים הפעם, שברים עשרוניים, מרוב שזה חמוד וחריג. ממש נדיר. מינוס 0.13, מינוס 0.13, V1, V2, שווה 9 ו-1. וואי, אם לא יצא עכשיו תוצאות יפות, אז אני לא יודע מה, כבר מה. יצא בדיוק מה שעשינו, עם זרמי חוגים. מה זרמי חוגים? דווקא המתחים יצאו לא יפה? כן, כמה V1 יצא? תנו לי תוצאות. 74.774. רגע, לאט לאט, 74.774. 744. 774.
שבע, שבע, ארבע, אוקיי. והשני 63.063. דימה מאשר? כן. מה, עם זרמי חוגים זה היה יותר מהר, מה שעשינו. כן, כי כתבנו את זה בצורה חפרית בחייך. כן, היה פחות סרטוטים. היה כאילו מש... שים לב, הנה זה אגב עונה לשאלתך. אז מה עכשיו, שיש לנו שני כלים. גם משפט ושיעי למקורות, למקורות מתח וגם למקורות זרם. יש לך גם זרמי חוגים, גם מתחי צמתים. מה עדיף יותר? תלוי איפה יש לך פחות עבודה. כאן יש לך פעמיים לעשות משפט ושיעי למקורות מתח. אז זה יצא יותר ארוך. ואילו למקורות זרם יש לך רק פעם אחת. אז זה יצא קצר. מבין? בשיטה השנייה, אבל קל יותר להתבלבל. אוקיי, זה אבל שים לב. זה צרות של השירים מה שיש לך עכשיו. אתה עכשיו יודע לפתור את התרגיל בכל השיטות. בג'ים, קל ליפול שם. אוקיי. מה שעשינו עכשיו. צודק, אגב. זרמי חוגים, חישבנו את זה וישר הצבנו את זה. נכון, זאת הסיבה, זאת הסיבה. בגלל שיש לי כל צומת עכשיו מוכפל, בגלל זה לא הראיתי את זה שנה שעברה. אמרתי לכם, ברגע שיש מצב כזה בעייתי, כבר עדיף ללכת לזרמי חוגים. אבל אם הוא חייב אותי פה לעשות מתחי צמתים, הנה, הראיתי לך גם משפט ושי. שאלות. כן.